אנחנו עם סיכום אירועי השבוע שלנו, הנה דבר המערכת על הנעשה השבוע בצפון. את השבוע פתחנו בטבריה עם 8 מיליון שקלים שצללו למי הכנרת. לפני 3 שנים משרד התיירות השקיע את הסכום בבניית הטיבריום, מזם המים האורקולי הענק שמתכנניו לא לקחו בחשבון, שהמפלס יעלה ויעמיד את הפרויקט כולו בסכנה. אני יודע הרבה דברים שאני לא אגיד לך. משרד התיירות הסביר שהקבלן עשה פדיחה ושהם יתבעו אותו, בעירייה בכלל אמרו שהנזק קטן ושלא קרה כלום. משפט מאיתנו לעיריית טבריה, גם כך אתם בגירעונות ענק, בפעם הבאה שאתם מקבלים תרומה נסו לנצל אותה על הצד הטוב ביותר ושימרו עליה בשבע עיניים. השבוע פגשנו בסכסוך שכנים מעניין בעניים. הוא נפגע פעולות טבע פוסט-טראומטי שחייב לשמוע צפצוף תרנגולים כדי להישאר שפוי. הם שכנים שרוצים לישון אבל התרנגול מאיר אותם בלילה. במקום לבדוק איך אפשר לעזור לאיש ולבני היישוב, החליטה המועצה המקומית גולן לשלוח לנפגע הנפש מכתב התראה על איסור בהחזקת בעלי חיים. או שבעלי חיים נשארים פה, או שמוצאים את כל הבעלי חיים ואותי בסק. את זה שהמועצה חתכה בבשר החי במקום להיכנס לאובי הקורה נעזוב בצד, להיות עם היד קלה על ההדק זה הכי קל, אבל רבותיי, קצת רגישות לאלו שמסרו את נפשם בשבילנו. התחשבות היא לא מילה גסה. נסיים בצפת, שם היינו עדים השבוע לעד כמה אטימות בירוקרטית יכולה להפוך לאכזרית. 13 בני משפחת שבאבו נזרקו מדירתם בגלל חוב של כמה אלפי שקלים לבעל הבית, משרד המשפטים. מהפכת דום ועמורה, אם אפשר להגיד את זה. ואני לא יודעת איך אני אכנס ככה בהרגשה, באיזה שמחה אני אכנס לפתח. השבוע נודע לנו כי נמצא תורם אנונימי, שבזכותו יכול להיות שמשפחת שבאבו תחזור לדירתה הקטנה. אבל תאמר יישאר לנו בכל מקרה, כי נכון שמשרד המשפטים לא צריך לרדוף אחרי אנשים עבור תשלומים, אבל גם בסיפור הזה בדיוק כמו שני קודמיו, עוגמת הנפש יכולה הייתה להימנע בקלות, אם פקידי הממשלה במגדל השן שלהם היו פשוט מגדילים ראש.